שלום לכולם, אנחנו מאוד שמחים להיות פה בערב נוסף של פאנל מדע ותודעה. אנחנו במסגרת סיפור 555, והיום שמתי לב בעצם שמה שאנחנו עושים, אנחנו מעלים את התדר לממד החמישי. אז זה לא סתם שאנחנו 555. כהרגלנו יש לנו שלושה משתתפים, מרצים, מרתקים, נושאים מעניינים, שאנחנו מיד נגיע אליהם, דוקטור יואב שוויצר, דוקטור חיה שוורצמן ותום רובין. והפורמט של התוכנית, אנחנו מתחילים במדיטציה קצרה, אחר כך כל אחד מהמשתתפים מדבר במשך 5 דקות 55, בלי הפסקה, ואחר כך יש לנו 10 דקות לכל אחד לשאלות. כאשר היום אנחנו עושים חידוש, אנחנו גם מאפשרים לצופים להיכנס לזום וגם להציע הצעות לשאלות למרצים, להציע את זה בצ'אט. ובסוף התוכנית יש לנו עוד מדיטציה קצרה ואנחנו סוגרים את התוכנית. יש לנו עוד חידוש היום שאנחנו גם נשאל את הצופים בצ'אט, גם נשאל אותם כל מיני שאלות, אם יש איזה שאלות שמתעוררות שרלוונטיות לכולם, אז אנחנו רוצים פה לעודד השתתפות של הצופים. ועוד חידוש שיש לנו, אנחנו בסיפור 5-5, התוכנית כבר משודרת 3 שנים והכל בהתנדבות. פאנל מדע ותודעה משודר כבר יותר משנתיים, וגם הכל בהתנדבות. כדי להמשיך ולהרים את הפרויקט הנהדר והנפלא הזה, אנחנו מבקשים תרומות בדנה או תמיכה בדנה. מי שיכול ומתאים לו ואוהב את הדברים שנעשים פה, אנחנו מאוד נשמח. הפרטים יהיו גם בצ'אט. איך אפשר לעשות את זה? אפשר גם כמובן באתר של סיפור 555, והתמיכה היא בקפיצות, בקוונטים של 55 שקלים, המוטו שמחבר פה את כל הדברים. אז אחרי ההקדמה הארוכה הזאת, אנחנו נתחיל. אני בדרך כלל מזמין את המרצים, מי שרוצה לתת מדיטציה, אז הפעם חיה תיתן מדיטציה בסוף ההרצאה, ואני אתחיל את המדיטציה, המדיטציה של תחילת ההרצאה. אז אני אבקש מכולם לקחת נשימה עמוקה מהאף, ולהוציא את האוויר לאט לאט מהפה. מי שרוצה ומתאים לו, אפשר לעשות את זה בעיניים עצומות, וממש להרגיש כיצד כל הגוף נרגע. מוזמנים להמשיך ולקחת נשימה עמוקה מהאף, להכניס הרבה שלווה ורוגע לגוף, לנשמה, ולהוציא את האוויר לאט לאט מהפה, וכאשר האוויר יוצא, אפשר לשחרר את כל מה שעבר לכם היום, כל מה שחוויתם, כל האירועים, כל המחשבות. אפשר לשים בצד את כל הדברים שיושבים לכם על הראש, ולהשאיר את הנשמה נקייה, טהורה, ומוכנה לקלוט נושאים מעניינים, הרצאות מרתקות. מוזמנים לקחת עוד נשימה עמוקה מהאף, לעצור את האוויר רגע אחד ולהיזכר ביכולת המופלאה של המוח שלנו לזכור, ללמוד. המוח שלנו הוא כמו מאגר מים שיכול לקבל עוד ועוד ועוד. לזכור כשהיינו ילדים ולמדנו בקצב מדהים, היכולת הזאת עדיין קיימת אצלנו. ולשחרר את האוויר לאט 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 מהפה. ולקחת עוד נשימה עמוקה מהאף. שחרור אוויר איטי איטי מהפה. ועצירה ממושכת בשקט, בשלווה.
מוזמנים לאט לאט לחזור לכאן ועכשיו, אפשר לפתוח את העיניים. אנחנו היום יום חמישי בערב בפאנל. תודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו, תודה רבה למרצים. ויש לנו היום כאמור שלושה מרצים מרתקים ומעניינים. אנחנו נתחיל בהרצאה של דוקטור יואב שוויצר, שהוא דוקטור לפסיכולוגיה, חוקר מוח ותודעה ומרצה באוניברסיטה בהקמת תל חי שבקריית שמונה. אז יואב ידבר לנו, הנושא של ההרצאה שלו מי אני, האשליה הגדולה של המוח, נושא מרתק, מעניין. אז הבמה שלך ל55 שניות הבאות, ואני מזכיר לקהל, מי שרוצה מוזמן לרשום בצ'אט שאלות אפשריות, שנשאל אחר כך את יואב. בבקשה. תודה. שלום לכולם, אני יואב, כמו שנאמר, להרצאה מי אני האשליה הגדולה של המוח, והכותרת, אנחנו נראה שהמוח בעצם לא כל כך מראה לנו את המציאות, הוא מסנן אותה דרך הפילטר הזה שנקרא לו המוח שלנו, ונתחיל מזה שאנחנו כולנו יצור שהוא יונק, מתוך ממלכת היונקים, וזה אומר עלינו שאנחנו יצור חברתי, שהשייכות מאוד חשובה לנו, שאנחנו מאוד ניזונים מקבלה חברתית, מאישור חברתי, ומפחדים מאוד מדחייה חברתית. אז דוגמה לזה יכולה להיות כשאנחנו מדברים עם חבר או חברה, בן בת זוג, מישהו במשפחה, והם עם הפלאפון. אנחנו נותנים להם תשומת לב, אפילו מסתכלים עליהם, והם לא מסתכלים עלינו, הם מתקתקים בפלאפון. מה קורה לנו שם? אנחנו חווים חוויית דחייה. זה יכול להיות גם מצב אחר שאנחנו הולכים לרופא, או לרופאה, יושבים מולם, מדברים איתם, שמים אליהם לב, והם מתקתקים במחשב, ולא מסתכלים עלינו חזרה. מה אנחנו חווים שם? חוויית דחייה. זה בגלל שאנחנו יצור חברתי. ופעם, כשהיינו קטנים, אז גם הגוף וגם השכל, המוח שלנו עבדו כמערכת אחת, אבל פתאום נוצר ביניהם פיצול. אז אני אתן כמה דוגמאות. נניח כשהיינו קטנים, תינוק למשל, כשהוא רעב, מה הוא עושה? הוא בוכה. אם הוא צמא, הוא בוכה. אם הוא צריך לשירותים, הוא עושה בטיטול. הוא בעצם מקבל סיגנל, אותות מהגוף שלו, והאותות האלה מגיעים בהווה, והוא מיד נותן להם מענה, או לפחות מנסה. אבל אז כשהתפתחנו, כיצור חברתי, התחלנו לחשוב המון מהשכל, מה ראוי לעשות בשביל לקבל אישור חברתי. וזה בא על חשבון האותות מהגוף. אז דוגמה לזה יכולה להיות שאם אנחנו בישיבה, כן, או נמצאים בחברת אנשים, בטח אם זה אנשים שאנחנו לא מכירים, ואנחנו מאוד רעבים, ואפילו אם יש לנו איזה סנדוויץ' טונה בתיק, לא בטוח שאנחנו נפתח את הסנדוויץ' טונה הזה, כי הוא יסריח ליד אנשים. למה? בגלל שאנחנו יצור חברתי. למרות שהאותות מהגוף מסמנים לנו בהווה שאנחנו רעבים, השכל אומר, לא כל כך ראוי לפתוח את הסנדוויץ' הזה. אז אנחנו בעצם מרחיקים את עצמנו מההווה, וכשאנחנו מרחיקים את עצמנו מההווה, אנחנו תופסים את המציאות פחות כפי שהיא. אנחנו בעצם מתחילים ליצור סיפור על סמך העבר, מה היה פעם, ועל סמך תכנונים לעתיד. איך המציאות עובדת? המוח שלנו בעצם בונה את תמונת המציאות על סמך מה שאנחנו שמים עליו את הפוקוס. אם אנחנו יותר בפוקוס על הסכנות בחיים, אז אנחנו נראה ונרגיש יותר סכנות. אם אנחנו יותר שמים את הפוקוס, או למדנו בעבר, לאורך שנים, לשים יותר את הפוקוס על ביטחון ודברים חיוביים, זה מה שאנחנו נחווה יותר ויותר. ולמוח שלנו יש פיצ'ר שנקרא הטיית השליליות. זה אומר שאם כיצור חברתי קיבלנו במדיה על איזה פוסט שאלינו מלא לייקים ואישורים חברתיים והכל טוב ויפה, אבל קיבלנו תגובה אחת שלילית שירדו עלינו או צחקו עלינו, מה המוח שלנו הולך לעשות? הוא מוטה ללכת ולהיזכר יותר ויותר בשלילי, להיות בלופ על זה. גם כשאנחנו כבר לא בפייסבוק או באינסטגרם, אנחנו לא במדיה, כן? אנחנו ממשיכים לחשוב על זה, איך הוא העז או איך היא העיזה לכתוב לנו את זה ולצחוק עלינו. והלופ הזה בונה לנו תמונת המציאות. אז אמרנו תשומת לב, פוקוס, הפוקוס הזה גורם לנו גם להרגיש רגשות מסוימים, להיות בעצם בלופים, להתפקס יותר ויותר על התגובה השלילית שירדו עלינו או צחקו עלינו, אז אנחנו מרגישים רגשות שליליים, והרגש הזה
ואת חוויית חיינו ואת המציאות. ואמרנו, הטיית שליליות הזאת לא כל כך טובה. מה הבעיה פה? אמרנו, השכל שלנו, שהתפתחנו, אז אנחנו בתשומת לב כביכול יותר ויותר עסוקים בשכל, והולכים או למה היה בעבר, או למה יהיה בעתיד. כשאנחנו בעבר, לפי מחקרים, אנחנו נוטים יותר להתחרט על דברים שאמרנו או עשינו, למשל אפילו לכתוב את הפוסט הזה שקיבל מלא תגובות חיוביות ולייקים, בגלל תגובה אחת שלילית, וזה בקורלציה עם דיכאון למשל ועוד דברים שליליים. אם אנחנו לא בעבר, המוח לוקח אותנו לעתיד, לנבא ולעסוק במה עלול לקרות, ובגלל הטיית השליליות, זה דברים שליליים, מה עלול להשתבש. איך פותרים את הבעיה? מחזירים מהשכל את תשומת הלב אל הגוף. אמרנו, הגוף זה העצמי האמיתי, הוא מאותת לנו רק בהווה. ככל שתשומת הלב הולכת אל הגוף, אנחנו בעצם יוצרים יותר עוגנים בהווה, ומתחברים לעצמי האמיתי. ככל שאנחנו, כמו שאנחנו מתורגלים, הולכים יותר לעבוד עם השכל, מה ראוי כיצור חברתי, אנחנו בונים עצמי כזה, ומתרחקים מההווה, שהוא הדבר היחיד שקיים. איך חוזרים להווה? יש כמה כלים מאוד נחמדים. נשימה קורית רק כאן ועכשיו, רק בהווה. תחושה פיזית, מה אני מרגיש ברגליים, בידיים, תחושה של האוויר על האור, זה גם כאן ועכשיו, והכרת תודה שגם היא רק כאן ועכשיו. ואם אנחנו משנים את תשומת הלב, משנים את המציאות, והבחירה בידיים שלך או שלך. תודה רבה. תודה רבה ליואב. באמת הרצאה ממצה, מאוד מדויקת, מאוד חדה, כמו מנתח עם מזמל, מאוד מאוד אהבתי. אז אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות. המרצה הבאה שלנו היא דוקטור חיה שוורצמן, היא מדענית בתחום מדעי המוח, עוסקת שנים בחקר בין מדע ותודעה, מפתחת בתחום שיטת... מדעי מחשב, ממש לא מדעי המוח. סליחה, צודקת. כתוב לי ככה ואני אומר אחר, סליחה. מדעי המחשב, תודה על התיקון. עוסקת שנים בקשר בין מדע לתודעה, מפתחת שיטת דרך ההרמוניה להסרת חסמים פנימיים עבור אנשים שמתקשים להתקדם לעבר מטרותיהם על ידי יצירת איזון ושלום פנימי. אני מכיר את חיה כבר הרבה שנים, חיה הייתה פעילה במכון הבינתחומי למדע ותודעה, אני יכול לספר לכם, כן, המכון הזה הוקם באמת לחבר את שני הדברים האלה, ואני כאחד האנשים הפעילים במכון וגם כמנכ"ל המכון, אני ארגנתי הרבה כנסים והכנסתי את האנשים לקבוצות הוואטסאפ, חיה, כן, ובן אדם שהיה נכנס לכנס הייתי שומר אצלי אותו בטלפון. אז היום שמתי לב שחיה רשומה אצלי כחיה שוורצמן, כנס 11, 12, 13, 15, 16, 17, בקיצור הגיעה לכל כך הרבה כנסים, ומאוד מאוד פעילה במכון, וגם כמובן גם למפגשים וכולי. אז חיה תדבר לנו היום על להתקדם בלי להילחם, נושא מרתק, תודה, אז הבמה שלך. תודה. אז שלום לכולם, ואני רוצה להתחיל משאלה. האם קרה לכם אי פעם שרציתם לעשות שינוי בחיים, כמו נגיד לשפר מערכת יחסים, או להיפטר מאיזשהו דפוס שמעכב אתכם, או מזיק לכם אפילו, והשקעתם מאמץ ואנרגיה, ואולי גם השתמשתם בשיטות שלמדתם, ועדיין מצאתם עצמכם באותו מקום. אז אם המצב הזה מוכר לכם, ייתכן שהייתם יכולים להיעזר בשיטת דרך ההרמוניה שאני הולכת לספר עליה. הגישה של השיטה הזאת מבוססת על עיקרון שאני למדתי מתחום לגמרי שונה, משיטה שפותחה במקור עבור פתרון בעיות טכניות והנדסיות, אבל יש בה עקרונות אוניברסליים ולכן היא גם נכנסה לתחומים אחרים, הרבה תחומים בהמשך. אז אותו עיקרון אומר דבר הבא, אם קיים במערכת איזשהו רכיב או חלק במשך כל זמן ההתפתחות שלה, או לפחות במשך זמן ממושך, זה אומר שיש לו אותו חלק, תפקיד חיוני, שמערכת לא יכולה לוותר עליו, גם אם הוא יוצר בעיה או אפילו בעיות שצריכים להתמודד איתן. אותו עיקרון הוא נכון גם עבור מערכת הפנימית הנפשית שלנו, והמשמעות שלו, שאם אנחנו נאבקים נגיד משהו לאורך זמן,
והדבר הזה עדיין מתעקש להישאר איתנו, אז כנראה שיש לו תפקיד מספיק חשוב במערכת הפנימית שלנו, שאנחנו לרוב לא מודעים לו, ובדרך כלל התפקיד הזה זה למלא איזשהו צורך שאנחנו מסרבים להכיר בו, או לפחות לא מצליחים למלא אותו בדרך אחרת. אז איך השיטה עובדת? כשמגיע לבן אדם לאימון, והוא או היא מגדירים בעיה שרוצים לפתור, נגיד לדוגמה, להפסיק לדחות כל פעם החלטות חשובות, או אכילה רגשית, או פחד לעמוד ולדבר מול קהל שעוצר את התקדמות הקריירה. זה מקצת הדוגמאות שפגשתי בחיים. אז השלב הראשון בעבודה הוא לנסות לזהות את אותו הדבר שממשיך להחזיק את הדפוס המאתגר, או בעצם את אותו הצורך שלא קיבל תשומת לב ראויה, ולכן הוא מתפרץ בדלת אחורית. אז על מנת לעשות את זה צריך פשוט להפסיק להילחם לחלוטין, ולהתחיל לעודד את כל הקולות והכוחות שקיימים בנו להתבטא באופן חופשי, בלי מגבלות, וגם להקשיב להם ברוב קשב, ובלי שום ביקורת או שיפוטיות. וכאן אפשר לעזור גם בכל מיני טכניקות להגיע לדבר הזה. ואז יעלו קולות סותרים גם כי אנחנו יצורים מורכבים ויש לנו צרכים סותרים, וגם כאלה שהעדפנו מכל מיני סיבות להשתיק ולא לשמוע אותם. ואם בתום תהליך ההקשבה הזאת אנחנו הצלחנו לזהות נכון את אותו צורך שיצר את המתח הזה במערכת, הרבה פעמים כבר בשלב הזה מתחילים לקרות שינויים. בשלב הבא של העבודה זה למצוא יחד עם המתאמן דרכים אחרות, טובות יותר, בריאות יותר, לספק את אותו הדבר אבל בלי תופעות לוואי שהיו קודם. ואז הדפוס הישן פשוט מתחיל להשתחרר בלי שאנחנו ממשיכים להילחם בו, וכל האנרגיה שהלכה למאבק הזה גם משתחררת ופנויה לדברים אחרים שהיינו רוצים לעשות בחיים. התהליך הזה הוא לרוב קצר כי הוא מאוד ממוקד, מספר קטן של פגישות, ומה שחשוב לי שבסופו המתאמן מקבל גם כלים להתמודד בעתיד עם סיטואציות דומות באופן עצמאי. אז הטיפים שאני יכולה להציע למי שצופה בנו כרגע, זה אם אתם מוצאים את עצמכם תקועים במצב דומה, שאתם לא מצליחים לשנות איזשהו סוג של התנהגות, תתחילו לשאול את עצמכם שאלות כמו, בשביל מה אני באמת צריך או צריכה את הדבר הזה? מה ייעלם בחיי? מה אם יהיה חסר בחיי אם הדבר הזה ייעלם? והאם יש לי דרך אחרת למלא את החסר הזה? סיימתי. תודה רבה חיה, באמת מעניין, ותודה רבה על העצות שאת נותנת פה. אני רוצה להפנות עכשיו שאלה לקהל הצופים. מי שאיתנו פה בזום מוזמן לרשום בצ'אט, כן? לאן אתם רוצים להתקדם? אני חושב שכל אחד בחיים רוצה להתקדם לאן שהוא, אז מוזמנים לרשום מי שמתאים לו. אני גם מזכיר לכם, כן, לקהל פה בזום, אם יש לכם שאלות לחיה או ליואב, מוזמנים לרשום בצ'אט, ואנחנו נשתדל לשלב אותם בקטע של השאלות. אז אחרי ההרצאה הזאת של חיה, שנחזור אליה בשלב השאלות, אנחנו צריכים להתקדם. בלי להילחם באף אחד, אנחנו מתקדמים לתום רובין. תום רובין ידבר על דינמיקה עצבית, תודעה ומיפוי סינתטי. תום הוא מהנדס כימיה. רק שנייה. תום הוא מהנדס כימיה וחבר מייסד מתנדב של עמותת מצפה, שאנחנו הזמנו כבר, אני חושב שעשינו סבב והזמנו את רובם, אם לא אפילו את כולם, להשתתף פה באירועים האלה.
אז כאמור, אתה תדבר על דינמיקה עצבית, תודעה ומיפוי סינתטי, הבמה שלך, 5 דקות 55, בבקשה. טוב, אז שלום לכולם, ברוכים וברוכות הבאים והבאות כמובן. אז היום אני בעצם ארצה להעלות איזושהי אנקדוטה מעניינת. אני גם אשמח לשתף את המסך. טוב, אני כנראה לא אצליח, אבל אני אגיד את זה בעל פה בינתיים, כי זה מה שחשוב. הייתי רוצה לדבר בעצם על אנקדוטה שהייתי שמח שלא תישאר רק אנקדוטה, אלא בעצם לפתוח אותה ולהציע אותה כאיזשהו אופק מחקרי. והאנקדוטה שהייתי רוצה לדבר עליה בעצם זה מחשבה, משהו שאתם כולכם מכירים, בעיקר המומחים שנמצאים איתנו, חלקם אפילו ממש כאן בפאנל הזה. אז מה זה בעצם מחשבה? תחשבו על זה רגע. מחשבה זה איזשהם זרמים, אוקיי, שיש לנו במוח, אנחנו יודעים את זה. המוח שלנו הוא זה שמייצר את המחשבה. והזרמים האלה בעצם יש להם איזושהי היררכיה, אוקיי? זה מתחיל מכמובן הרשת העצבית שלנו, שהמבנה המטריציוני שלה בעצם הוא אחד מהרכיבים שמאפשרים את המחשבה. זאת אומרת, במסלול מסוים נוצר איזשהו תוצר X, ובמסלול אחר נוצר תוצר Y. אז זה מתחיל, אנחנו בעצם מתחילים מהמקרו, שזה המוח האנטומי, זאת אומרת הרשת הנוירולוגית. מכאן זה מה שבעצם רץ בתוך הרשת הזאת, שאנחנו יודעים שאלה נוירוטרנסמיטורים, מולקולות שחלקכם מכירים אותם כסרוטונין, דופמין, כמובן שיש עוד כל כך הרבה, אבל המולקולות האלה זה מה שרץ לנו בתוך הנוירוטרנסמיטורים, והמולקולות האלה בעצם יוצרות מה שנקרא איונים, שהם חלקיקים טעונים, אטומים טעונים, והאינטראקציה של המולקולות האלה בינם לבין עצמם או בינם לבין מולקולות אחרות בתוך המרחב הסינפטי יוצרים את האיונים האלה. אז אנחנו יודעים שהאיונים האלה הם אלה שגם כן רצים בתוך המסלולים האלה, ועד לפה ירדנו עוד איזושהי רמה בתוך הדבר הזה שנקרא מחשבה, ומהי מחשבה. עכשיו, האיונים עצמם, אנחנו יודעים שאלה אטומים בעצם, אטומים טעונים. אטומים אנחנו יודעים שהם בנויים כמובן מאלקטרונים, ניוטרונים ופרוטונים, שאלקטרונים בעצמם הם חלקיקים יסודיים, וניוטרונים ופרוטונים מורכבים מקווארקים, אנחנו כבר מכירים את זה מפיזיקה, מי שמכיר. מפה לשם הגענו ממש כבר לרמת היסוד של הפיזיקה הקונבנציונלית שאנחנו מכירים, ואנחנו מבינים שהחלקיקים האלה, אותם חלקיקים סאב-אטומיים, חלקיקי יסוד, הם אלה שיוצרים לנו בין היתר את המחשבה. זאת אומרת, הם החוליה האחרונה בשרשרת, בהיררכיה. אז בעצם כל אחת מהחוליות מהווה את האופן שבו אני מצליח לחשוב, ובכלל, לא רק זה, אני גם בעצם את המציאות שאני תופס בחושים, וכמובן את הדבר הזה שנקרא תודעה. אז תחשבו על זה רגע, שגם אם אני לא יודע מה, אני נגיד לומד על אלקטרונים עכשיו, אז האלקטרונים בעצם לומדים על עצמם, אפשר לחשוב על זה ככה. אז אולי אפשר מהגישה הזו של התודעה, בעצם תודעה זה משהו מתהווה, זה משהו שזה איזשהו תהליך קולקטיבי,
שמערב את כל אחת מהחוליות שבשרשרת שציינתי, וזה מה שבעצם נקרא אולי תודעה אנושית. אז למה שלא נפתח את זה? לי יש סינסתזיה, וסינסתזיה זה בעצם מצב נוירולוגי שבו החושים מתערבבים בתוך תהליכים כלשהם מחשבתיים, והחושים האלה מאפשרים לי בעצם לתפוס יותר גירויים במחשבה שלי עצמי. אז אני יכול לעשות איתם המון חישובים מאוד מורכבים ונגמר לי הזמן, אז עם זה נמשיך הלאה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה שאתה מכניס הרבה פיזיקה כדי להבין את המחשבות. אני כדוקטור לפיזיקה זה בהחלט מעניין ומרתק. אנחנו נחזור אליך בשלב של השאלות. אז זהו, סיימנו את החלק הראשון של ההרצאות של שלושת המרצים המכובדים שלנו, ואנחנו עוברים לשלב השאלות. כל מרצה לפי הסדר יש לו 10 דקות לשאלות. אנחנו מתחילים עם דוקטור יואב שוויצר, שדיבר על מי אני, אשליה הגדולה של המוח. אתה יכול להסביר לי מי אני? אני מנסה להבין מי אני כבר איזה 30 שנה ועוד לא הצלחתי. אולי תוכל להסביר לי מי אני, או מי אתה, או מי הצופה? אחד מהצופים שפה להסביר מי אנחנו בקיצור. אני בעצמי פחות שנים ממך פה על הכדור ונוגע בשאלה הזאת, אבל לגמרי מתחבר מזדהה אפילו עם התהייה הזאת, ואני חושב שכשאנחנו מנסים לתפוס, ממש להגיד מהי ולהבנות את זה קונספטואלית, אז אנחנו קצת מתרחקים עם מי שאנחנו ומה שאנחנו באמת. אז תום קודם דיבר על פרוטונים ונייטרונים וירד עד לרמת הקווארקים, התחיל ממולקולות יותר גדולות ונוירוטרנסמיטרים, באמת פירק את זה לאיפה המדע בעצם נעצר, או אם הולכים עוד רחוק, לא פיזיקאי, אבל מכיר שאולי עוד צד אחד זה תורת המיתרים. בעצם אולי אפשר להסתכל על זה כעל שדה אחד, כן? שאנחנו יחידות תודעה בתוך השדה הזה, שהשדה האחד הזה, שבמדע אולי נקרא לו השדה האלקטרומגנטי, איזו מילה כזאת שעלולה להפחיד, אבל כמו שתום אמר על המחשבה שהיא גם מפרקים אותה מורכבת מהרכיבים הסאב-אטומיים, התת-אטומיים האלה, ובסוף מאנרגיה, בסוף מאלקטרונים שמשפיעים על השדה המגנטי והפוך, אז הכל בעצם זה אנרגיה שמתבטאת דרך כל אחד ואחת מאיתנו, וכשאנחנו מנסים לתפוס את זה, שזה גם קצת מתקשר לפיזיקה, לפיזיקה הקוונטית, מנסים לתפוס את זה, אז אנחנו הצופה מנסה, האלקטרונים האלה, או הפרוטונים, או הנייטרונים בתוך האטום, מנסים לתפוס את עצמם, אז אנחנו בעצם כבר מתרחקים מהדבר הזה שהוא הצופה. אנחנו כבר גורמים למה שאנחנו צופים בו להיראות אחרת, להצפות אחרת. משפיעים על הדבר הנמדד. זה במדע, אבל גם ניסוי מחשבתי. אז אני חושב שלדבר על מה זה המתבונן, החלקיק תודעה, חלקיקי אלוהות, שאנחנו בתוך השדה האלקטרומגנטי הזה, כבר מפספס אולי את המטרה, אבל דרך חוויה, שהיא אולי הדבר הכי קרוב לזה, שאנחנו יכולים לחוות בהווה, ולא באופן קונספטואלי שמנסה לגדר ולהגביל את זה לתוך שפה ומילים, זה הדרך אולי הכי קרובה להתקרב ולהבין יותר מי אנחנו ומה אנחנו, מי זה האני הזה. אני מקווה שהצלחתי להסביר את זה בצורה שפתית, כי באמת השפה אני חושב שהיא מוגבלת בכלל להבין את זה, ואפילו מרחיקה אותנו מלהבין את זה. כן, תמיד שואלים אותי מה זו תודעה, ואני אומר, אני לא רוצה להגדיר תודעה, כי להגדיר זה לשים גדר, וזה בעצם מה שאתה אומר, לשים גדר זה לצמצם, והתודעה היא הכל. אז תודה על התשובה. הזכרת את תיאוריית הקוונטים, שהיא תיאוריה נהדרת, תיאוריה פיזיקלית, שמראה בעצם שצריך להכניס את הצופה או את התודעה, ובעצם התודעה היא איפה שאנחנו שמים אותה. ודיברת בעצם על חיוביות ושליליות, למה הסיבה הזאת שבעצם אנחנו מתמקדים בשליליות? אז
מסבירים בדרך כלל, זה לוקחים אותנו ככה הרבה אחורה, שהיינו ציידים לקטים, ותחשוב שעכשיו אנחנו כציידים או לקטים יוצאים לצוד או ללקט, ואז פוגשים נמר. פגשנו את הנמר, איכשהו שרדנו אותו נניח, חזרנו לקהילה או ללהקה שלנו, אנחנו שמים את הראש בלילה לישון, ואז המוח לנו מתחיל ללכת, נזכר בנמר. אז המוח שלנו בעצם התחיל להיזכר ככה מה היה, הריחות שהיו שם כשפגשנו את הנמר, המראות, אולי רשרוש העלים לפני שהנמר הגיע, ואחרי שהמוח התחיל ללכת לעבר, ומיד משם מתחיל ללכת לעתיד ולנסות לחזות ולנבא איך בפעם הבאה אנחנו הולכים מסביב ולא חוזרים שוב לאזורים שיש בהם נמרים. בשביל לשרוד, יש לזה איזשהו ערך הישרדותי, אבולוציוני. אבל הדבר הזה בעצם גרם לנו לעשות כל הזמן סימולציה של המוח, ולעסוק או במה היה, או במה יהיה. אם אנחנו במה היה, אנחנו יותר מתחרטים, ובעצם מבקרים את עצמנו, מה יכולנו לעשות אחרת ושופטים את עצמנו, ורוב האנשים נמצאים בעתיד, ובעצם בסטרס ממה עלול לקרות, מה עלול להשתבש. ואז זה יוצר מצב שמרחיק אותנו מההווה, ממה באמת קיים, ולוקח אותנו לדברים שיוצרים אצלנו סבל. זה בגדול. אז בקיצור, אתה אומר בעצם שהמוח כל הזמן מצפה לזה שאני אצא מהבית ואני אראה נמר, אז בעצם ההישרדות היא מוציאה אותי מהרגע הזה. כן, ומספיק שפעם אחת, זה מה שאמרתי עם ה-200 לייקים כביכול, או תגובות חיוביות ותגובה אחת שלילית. בגלל הדבר הזה שנקרא הטיית השליליות, negativity bias, המוח שלנו, באופן הישרדותי, נוטה יותר לזכור את הדברים שמסכנים אותנו, על חשבון הדברים שנותנים לנו ביטחון, וטוב, ואהבה, ושלום, וזה לא נגמר שם, כי כשאנחנו בעצם בתודעה שנוטה באופן אינהרנטי יותר להישרדות, אז גם המחשבות שלנו, וגם הדיבור שלנו, וגם ההתנהגות שלנו, אל מול הסביבה שלנו, יותר בהלימה עם הדברים השליליים והאיומים המסוכנים הללו. אנחנו בעצם יותר מתחזקים את זה, ואז גם יותר יוצרים את זה, את הסכנות האלה, באופן לא מודע. כן, אוקיי, אז נתת פה עצות איך להתחבר להווה. מי שלא זוכר או שכח, מוזמן להסתכל בהקלצה. אנחנו פותחים את האירוע הזה גם לשאלות מהמשתתפים, לתום או חיה, ואני מזכיר שגם הצופים מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט, ואם זה רלוונטי כמובן שנשמח לשאול. אז חיה או תום, יש לכם שאלות ליואב? כן, יש לי איזו שאלה שיותר מתייחסת לחלק הפרקטי יותר של ההרצאה שלך. אתה בעצם אמרת שהגוף זה אני האמיתי. כשאנחנו בראש אנחנו הולכים למקומות שמרחקים אותנו מעצמנו. אבל בפועל, כאילו, בן אדם לא יכול להיות כל הזמן מחובר לתחושות הגוף שלו, כאילו, הוא צריך לפעול את רוב היום, ואנחנו גם התרגלנו לחיות בראש, אז מדי פעם אנחנו באמת יכולים להתחבר לגוף, וזה מאוד עוזר, אבל האם יש לך שאלה איך להתרחק מלהיות בשליליות של עבר עתיד כל הזמן, כשאנחנו חיים כמו שאנחנו חיים, כשאנחנו כן חושבים ולא רק שמים לב לתחושות הגוף. כן, אז זו שאלה מצוינת, אני חושב שצריך להיות ביניהם איזון. כמו כשהיינו תינוקות, אז ידענו גם לשבת ולקום ולהיות קשובים לגוף שלנו ולעשות הכל נכון, גם לגב שלנו וגם לשאר הגוף, והדברים האלה פעלו בעצם באיזון כי הם חלק ממערכת אחת. ומה שאמרת נכון, שאנחנו יותר ויותר מתרחקים וחושבים מה ראוי לעשות, ואז מתרחקים מהאותות, מהסיגנלים מהגוף שלנו, שמאותתים לנו מה אנחנו זקוקים לו עכשיו. אז אני חושב שהיום אם יש חוסר איזון, יש לזה כל מיני הסברים כמו עם הנמר שאמרתי, יש חוסר איזון בין הגוף והשכל, לתת יותר תשומת לב לגוף, לאט לאט להרגיל את התודעה, ללכת ולשים לב מה אנחנו זקוקים לו כרגע, מה הגוף מאותת לנו, צמא, רעב,
לשבת עם חבר או חברה, או כל דבר, כי אנחנו גם יצור חברתי. אני חושב שככל שאנחנו נטה את תשומת הלב יותר לגוף, למה אנחנו עסוקים כרגע, יחזור ביניהם הבלנס והם יחזרו לתפקד כמערכת אחת. עכשיו אני רוצה להגיד על זה עוד משהו קטן. אם נסתכל, יש בעלי חיים שהם תופסים את המציאות, את הסיגנלים בסביבה, את האותות האלה בצורה אחרת לגמרי, אז יש בעלי חיים שקולטים למשל צונאמי או תופעות טבע, עוד לפני שאנחנו יכולים בכלל לדמיין שנקלוט אותם. למה הם מסוגלים לקלוט את זה? הסיגנלים האלה הם נמצאים במרחב זמן שאנחנו נמצאים בו, אבל המוח שלנו, הרגלנו אותו לא לקלוט אותם. הרגלנו אותו במשך המון שנים לעבוד מכאן, ובעצם לפלטר, לסנן את האותות, את הסיגנלים האלה, שהם יכולים לתת לנו הרבה יותר ביטחון, אם נתחיל להיות קשובים אליהם ולחדד אותם חזרה. וזה מצריך עבודה. אני אשמח גם לשאלה. לך דוקטור יואב? רגע, אם אפשר אבל שאלה זריזה ותשובה זריזה, כי אנחנו כבר אחרי 10 דקות, או בטח. מתקרבים לסוף. תודה. אז ממש הייתי רוצה שתמשיך טיפה את מה שכבר סיימת איתו בתשובה שלך לדוקטור חיה, בעלי חיים שבעצם חווים איזה שהם מוטות עוד לפני תופעות טבע מאוד מאוד משמעותיות. אתה יכול להרחיב על זה קצת, זאת אומרת, מה מאפשר להם את הדבר הזה? שאלה מצוינת, תום. בגלל קוצר הזמן אני אנסה לתת הקבלה. אם יש לך כלב למשל, אני גר בקיבוץ דפנה בצפון, כלב שלי ושל אשתי, יכול לקלוט סיגנלים, דיברת על מולקולות, כן? מולקולות של ריח, וגם את השינויים בלחץ של האוויר. המוח שלו יודע לתרגם את השינויים בלחץ של האוויר, שזה בעצם סאונד, מה שאנחנו קוראים לו סאונד, באופן דברים שאני לא שומע, אותה לא שומעים, נגיד, בטווח תדרים, בטווח קצב, הרבה יותר גבוה, כמות הרץ הרבה יותר גבוהה, אני מדבר גם בשפה שאתה מבין הרבה יותר טוב ממני. אז הכלבים שלנו ועוד בעלי חיים אחרים, יש להם בעצם כמו גוגלס, כמו משקפי מציאות מדומה, כאלה, שהן שונות לגמרי משלנו, והן קולטות בתוך הטווח, בתוך הספקטרום האלקטרומגנטי, בתוך טווח האותות, הסיגנלים, תדרים, אותות אחרים שגם אנחנו יכולים לקלוט אותם, אם נפתח את הספקטרום על ידי כל מיני דברים שיש אנשים חכמים וטובים ממני שיודעים לעשות את זה. אני מקווה שזה ענה. סגרת לי פינה של הרבה שנים, כן. תודה על השאלה. תודה רבה יואב, וגם לתום ולחיה על השאלות. אנחנו עוברים עכשיו, מתקדמים לדוקטור חיה שוורצמן, שדיברה על להתקדם בלי להילחם. דיברת על זה בעצם שעדיף להתקדם בלי להילחם, זה בעצם זה מתחבר לי כפיזיקאי לחוק ניוטון השלישי, זה חוק הפעולה והתגובה. כאשר אנחנו מפעילים כוח, אז תמיד על גוף פועל כוח בכיוון ההפוך באותה עוצמה. אז האם זה באמת מה שאת מדברת, שאם אנחנו נתקדם במלחמה, אז המלחמה הזאת תחזור אלינו? זה לא בדיוק, כי זה לא תמיד קורה ככה, אנחנו לא בדיוק מערכת פיזיקלית פשוטה כזאת, לדעתי. יש דברים שאתה כן יכול להפעיל בו, נגיד, כוח חד פעמית, ולעשות מה שאתה רוצה לעשות. לא כל דבר מצריך תהליך העמקה כזה. אבל אם אתה מנסה להפעיל כוח במשך זמן, וזה באמת חוזר אליך, כאילו, ואתה לא מצליח לזוז מהמקום, זה הזמן לעצור ולחשוב, כאילו, במה אתה צריך לטפל במקום להילחם בו. זה בקצרה השאלה שאני יכולה לתת, סליחה, התשובה שאני יכולה לתת. אוקיי, אני מפנה פה שאלה לצופים, גם הצופים שאיתנו וגם בבית, מוזמנים לרשום בצ'אט, ואלה שבבית בהערות לפודקאסט. אז האם יש משהו שהם נלחמים בו? אז מוזמנים לרשום במה הם נלחמים. זה מזכיר לי שאנחנו בעצם מדינה במלחמה, אנחנו מאוד שמחים שיש עכשיו הפסקת אש, אבל אנחנו באמת מדינה קורות פה הרבה מאוד מלחמות, יש פה הרבה מאוד מאבקים. אגב, אנחנו גם מדינה שמשתמשת בשפה כזאת מלחמתית,
כי אני מניח שבמקום אחר הכותרת הייתה להתקדם בלי מאבק. אז האם בעצם מה שאת מדברת עליו הוא רלוונטי רק לבן אדם, להתקדמות שלו, האישית, ההתפתחות האישית שלו, או שזה גם הצעה שאת נותנת לקבוצה או אפילו למדינה? האמת שאני לא חשבתי על זה, אבל זה כן יכול להיות רלוונטי למאבקים הפנימיים הרבים שיש בתוך המדינה. כאילו בין הקבוצות שזה חלק מהאנחנו הקולקטיבי הזה. שנלחמים אחת בשנייה, כי לכל אחד יש סוג של אמת שלו, ובמקום כאילו לחפש מה שם דורש תשומת לב וטיפול, המלחמה הזאת נמשכת. כן. הבנתי, זה בהחלט נכון לעם ישראל שמדברים על זה שכל הפיצול שהיה פה הוא בעצם הוביל, כן, לשביעי באוקטובר, לאסון הזה שעם ישראל חטף. אוקיי, תודה. ההרצאה שלך הזכירה לי בעצם, מה שדיברת עליו, את המשל הזה שמדברים עליו ברוחניות, של בעצם שמה שאנחנו צריכים זה לא לתפוס, כן, בהקשר להרצאה הקודמת, לתפוס מי אני, אלא בעצם להפך, צריך לעזוב את האגו ולעזוב את הסיפור ואת הדמות. מדברים על משל למשל שהקוף, שכן עם ענף שקופץ מעץ לעץ, אז צריך לעזוב את הענף ולתת לעצמך כאילו ליפול לסמוך על כל מה שקורה. כאשר אנחנו בעצם עוזבים את ההזדהות עם כל הדמות, הסיפור, עם הסרט. זה מתחבר למה שאת מדברת עליו? זה מתחבר במידה מסוימת. הסיפור והדמות מולידים בדרך כלל, אני חייב לעשות את זה, ובכל מחיר, או לעשות את זה ככה ולא אחרת. אז אם נותנים לעצמנו מרחב יותר, כאילו מוכנים לוותר על קצת מהאני חייב, או אני כזה, או אני צריך, ונותנים לכל הקולות שקיימים שם, שדוכאו מכל מיני סיבות, בגלל החינוך, בגלל דברים אחרים, להתבטא, ואז לראות שיש באמת מגוון דברים שלכולם יש סיבה להתבטא, אז יש פחות מאבק פנימי. בסדר, תודה. בעצם מה שאת מדברת עליו זה בעצם אנשים שמתנגדים לחיים או למציאות, אז זה פשוט גורם להם סבל, נכון? תמצאתי בצורה מסוימת את ההרצאה שלו? בצורה מסוימת. כאילו, אנשים רוצים לעשות דברים שבסופו של דבר נכונים להם, אבל הם רוצים לעשות את זה בקיצור דרך כזה, כאילו לחתוך. אני רוצה להגיע מנקודה A לנקודה B, וזהו, אני מנסה כאילו לפרוץ דרך בצורה קצרה ביותר, שזה דורך על דברים אחרים בתוכם, על צרכים שלהם, ולכן זה לא הולך. כאילו אם באמת נותנים לעצמנו קצת להרפות ולראות מה יש ומה, כאילו מתחבר להרצאה של יואב, מה הגוף שלנו, דברים אחרים שקיימים בתוכנו באמת זקוקים לו, וכדאי לתת להם את זה, אז גם ההתקדמות היא לא תהיה כל כך מהירה, אבל היא תהיה יותר נעימה, יותר חלקה, יותר אמיתית גם. כי כל עוד שאנחנו לא פותרים סתירות פנימיות, שום פתרונות לא מחזיקים, סליחה. הבנתי, תודה. אנחנו פותחים עכשיו את הקבוצה, בעצם גם לשאלות, גם מתום ויואב, ואני מזכיר לקהל, אם יש לכם שאלות לחיה, מוזמנים לרשום לצ'אט. אז בבקשה. תום או יואב, יש לכם שאלות לחיה? הכל ברור? זה לגיטימי לגמרי אם אין שאלות, הכל בסדר. אני מרגיש שהכל ברור, אפשר גם להרחיב קצת. אני רואה דברים, אני מתחבר ממש לרוב הדברים שנאמרו גם על ידי חיה וגם על ידי תום. מול חיה היה לי משהו שאם אני מבין אז את אומרת בעצם
זה לא הכל עניין של שליטה ושחרור שליטה, וגם במשל שבעצם אלון דיבר עליו עם הקוף שמקפץ, אז זה לא הדרך האולטימטיבית להפחית סבל. אני באינטואיציה שלי דווקא כן הולך לשם, וזה לא משהו שאני אומר ומחדש פה, זה תורות מהמזרח, וגם אצלנו ביהדות ככה מיסטיקות ודברים שנאמרו לפני הרבה שנים, שאני ממש רואה את הדברים האלה כמו עניין של שליטה ושחרור. אז אם אני כרגע לא מרגיש בנוח לשחרר שליטה ולקבל את מה שקורה כרגע, אז אני נמצא באיזושהי התנגדות, וזה בסדר, זה מה שקיים. אבל לי יש איזשהו כיוון שאני אומר, ככל שאני אוכל לקבל את מה שקיים, ולהבין למה מה שקורה לי קורה לי, אבל זה לא הבנה שהיא רק שכלית, היא משהו שהוא יותר אינטואיטיבי, שאני רואה את הדברים כפי שהם, זה כאילו נפתח איזה משהו בתודעה שמאפשר לראות את הקורלציה בין דברים, למה מגיע אליי לפתחי עכשיו, לתודעה שלי ולחוויית החיים שלי עכשיו, משהו מסוים. וכשאני מבין אותו, אז קל לי יותר לקבל אותו, וככל שקל לי יותר לקבל אותו, ואני משחרר לתוך זה שליטה, אז אני יכול להמשיך הלאה לתוך התנסות אחרת. עכשיו, יכול להיות שאני טועה, אבל זה באינטואיציה מה שאני מרגיש. נכון, זה ממש מתחבר, זה באמת חלק של לשחרר את השליטה, אבל כאילו מה שאני דיברתי עליו זה לא לשחרר את השליטה וזהו, כאילו לחיות בסבבה, לשכוח כל דבר שרצית לעשות וכן הלאה. זה לשחרר את השליטה בשביל בסופו של דבר להגיע לאן שרצית, או אולי לפעמים להבין שאתה לא צריך ללכת לשם, גם זה יכול לקרות הרבה פעמים, אבל זה כן, זה לשחרר את השליטה, אבל כצעד בתהליך, צעד הכרחי, כאילו בלעדיו אתה לא באמת מתקדם, אבל אתה ממשיך להתכוון למה שהתכוונת בסופו של דבר. אתה רק התנחת. כן, אז בעצם אם אני ממשיך להתנגד, אז אני בעצם ממשיך ללכת לפי מה שאני מאמין, המוח האוטומטי שלי מאמין שאמור היה לקרות, אני דוחה את מה שקורה בהווה, ואז בעצם יוצר איזושהי התנגדות ופער מהמקום הזה שאני בכלל רוצה להגיע אליו, שאני אפילו לא יודע אם מה שאני מדמיין לי שאני רוצה להגיע אליו, הוא באמת המקום הנכון לי. אבל העולם איכשהו, והחיים יובילו אותי כשאני משחרר שליטה. נכון. אנחנו קרובים לסוף הזמן. תום, יש לך שאלה קצרה ותשובה קצרה מחיה? לא, אני חושב שאנחנו די מתואמים ככה בנושאים שלנו, וככה השלמנו אחד את השני יפה. כן, זה תמיד מהמם אותי שאני מזמין אנשים בצורה די אקראית, ובסוף תמיד יש איזשהו חיבור ביניהם, ולהרבה פעמים חיבור עמוק. אז תודה רבה לחיה, ואנחנו נתקדם בלי להילחם לשלב של השאלות של תום רובין. תום רובין, אזכיר לכם, דיבר על דינמיקה עצבית, תודעה ומיפוי סינתטי. מה שאני... סינתזי. סינסתזי, אוקיי, נכון, תודה. מה שאני הבנתי מההרצאה שלך בקיצור, שאם יש לי מחשבה שלילית, אני יכול להאשים את הפיזיקאים או את החלקיקים. בין היתר, זה אפילו המוסר, זה ה-conclusion מה שנקרא, אבל לא, אני צוחק. אני אגיד לך מה, מחשבה שלילית זה גם מחשבה, אוקיי? ואני חושב שצריך לתת לה גם מקום, כי כמו שיואב אומר, יש לה תפקיד. אז עכשיו, יש פה איזשהו ספקטרום רחב של מחשבות שליליות, אני לא אכנס לאיזה מחשבה, אבל זה לא, מחשבות שליליות זה לא מומלץ, זה נכון, זה שלילי, אנחנו לא אוהבים את זה. אבל אנחנו כן צריכים גם לאפשר את הדבר הזה, אני חושב. אני בתור גם סינסטז לתחושות, תחושות ממש רגשות, יש ממש מרקמים, יש צבעים, יש לזה כל מיני ביטויים עוד בחושים אחרים, אז יש לזה תפקיד, ואני חושב שצריך לקחת את זה גם כן, לקבל גם את זה, זה גם חלק מהתודעה. בסדר, תודה. הייתה לנו פה, כן, באחד הפאנלים, סמדר פרי, שהיא גם חברה בהנהלה של מצפה, שהיא גם סינסטזית. אתה יכול להזכיר לנו בקצרה מה זה סינסטז, לשתף את הקהל? כן, כן.
טוב, אני אתחיל דווקא מסמדר, כי היא זו שבעצם לקחה על עצמה לאגד את הסינסטזים, לפני שאני עוד בכלל מסביר מה זה. מפאת חוסר הזמן באמת לא הצלחתי להשלים את העניין הזה, אבל אה, סינסטזיה זה בעצם מצב נוירולוגי שבו הגוף, המוח שלנו, מתקיים שם איזשהו שיתופיות בין מסלולים של אותות עצביים, זאת אומרת החושים מתערבבים. ואני יודע, אני לא אומר עכשיו כלום ושום דבר, אז אני אמקד אתכם בדוגמה. כשאני שומע למשל איזשהו צליל מסוים, אז המולקולות של האוויר רוטטות, מגיעות אליי לאוזן, האוזן דוחפת שם את הפטיש, הסדן, כל הדברים שנמצאים שם, ובאיזשהו שלב גם יש שם איזשהו רכיב עצבי שהרטטים האלה של האוויר מתרגמים לצליל, וזה הצליל שאנחנו מכירים כולנו. זה השם, זה הסאונד. אבל מה שמייצר את הסאונד זה המוח בעצם, כי צלילים זה בעצם, שוב, רטטים באוויר. העניין הוא שאצל סינסטזים, בעצם כשנתפס איזשהו גירוי, איזשהו צליל למשל, אז עוד חוש מתערב בתהליך בעצם של הפקת המידע מהסביבה. אם אני שומע צליל, לצליל גם יש איזשהו צבע שאני רואה בשדה ראייה, בתור איזשהו הבזק קטן. ויש צלילים למשל, שכמו שיש צליל גבוה ונמוך, אז יש צליל כחול וסגול, ויש את הגוונים שלהם, וזה הסוג הנפוץ ביותר של סינסטזיה, זה נקרא כרומוסטזיה, ולכן מאוד גם קל ככה להביא אותו כדוגמה, כי זה בעצם מסכם מה זה סינסטזיה, זה כשהחושים מתערבבים שם. באמת חוויה מרתקת להיות סינסטז, שרוב האנשים לא חווים אותה, אז באמת מעניין. אני מכיר אותך כבר תקופה ארוכה, ואני יודע שיש לך יכולות יוצאות דופן בנושא האנרגיה, חשבתי שגם תדבר על זה. אולי ממש בקצרה, אולי עד 2 דקות, תספר לנו באמת על היכולות האלה? אני בעצמי לא יודע לספר כל כך, אני עוד חוקר את הדבר הזה ביחד איתכם, עם הקבוצה שלנו, גם של מצפה. בגדול היכולות שאני יותר נותן עליהן את הפוקוס זה יכולות שדווקא יש ל-3.8% מהאוכלוסייה, זה הסינסטזים, הסינסטטים. אז עוד לפני שאני עובר על האנרגיה, אני חושב שאלה יכולות הרבה יותר מרשימות, כי כשאתה יודע להשתמש בסינסטזיה שלפי ה-DSM ועוד כל מיני גופים רגולטוריים בארצות הברית ובאירופה, הם מגדירים את הסינסטזיה בעצם כאיזושהי התפתחות אבולוציונית. אז זה לא הפרעה, זה לא כמובן חס וחלילה תחלואה, והיו בטוחים שזה רק מצב נוירולוגי, אבל לא, גילו שיש שם כל כך הרבה בנפיטים שנותנים לאדם בעצם יכולות מוחיות מאוד מאוד, נקרא לזה מרשימות בזהירות, אוקיי? האפשרות ממש, אני אתן את הדוגמאות שלי כי זה ספקטרום מאוד מאוד רחב של סינסטזיה, אבל סינסטזיה מרחבית למשל, מאפשרת לי ממש לדעת לבנות את הפונקציה של המודל ההנדסי עכשיו שאני רואה מול העיניים שלי. המערכת הטרמודינמית עכשיו שרצה עכשיו מול הפרצוף שלי כשאני בעבודה, אז אני יכול לראות כבר את הפונקציה שלה ואני ממש משתמש בזה. אז זה למשל איזשהו משהו פרקטי. אבל יש עוד דברים שהם קצת יותר, נקרא לזה מוזרים, אבל כשחושים מתערבבים, זה לא רק, זה לא רק עבודה בעצם עם
האינפוט הקיים שאנחנו מקבלים מהחושים שלנו זה אולי קצת יותר, זה מאפשר לנו, זה פותח לנו איזשהו מרחב שלם של אפשרויות. לפני שיש רעידת אדמה, יש משהו מוזר מאוד. אני ממש מרגיש שזה כמה שעות, לפעמים אפילו ימים, לפני שיש רעידת אדמה מורגשת, כן? לא רעשי אדמה שתמיד יש. וכשאני פותח אני בודק עם המכון הגיאולוגי לישראל, אז לא נרשמים שם, בזמן שאני מרגיש את התחושות האלה, לא נרשמים איזה שהם נתונים חריגים או שונים בסיסמוגרפים שפועלים 24/7 ובמדי תאוצה ובג'ירוסקופים, כל הדברים האלה שיש להם. אבל יום, יומיים אחרי, והיו לפחות כאילו איזה 5-6 פעמים כאלה. יום, יומיים אחרי שאני מדווח למכון הגיאולוגי, אז יש רעידת אדמה מורגשת בישראל. שזה משהו... טוב, אנחנו נסתפק בזה, באמת מדהים שאתה יכול בעצם לחזות רעידות אדמה. אני רוצה לפתוח את הסשן לשאלות מחיה ויואב, ויש לנו גם איזו שאלה בעצם לשלושתכם מאחת הצופות. יש לכם שאלה קצרה, תשובה קצרה, או אני אקריא את השאלה מהקהל? אוקיי, אז אני אקריא את השאלה מהקהל. שאלה של איריס שם טוב, והיא שואלת, אשמח לשמוע מה דעתכם על התודעה, האם היא חיצונית ונקלטת על ידי המוח, אולי, או שהיא איזשהו פיצ'ר של המוח ותוצאה של כימיה או פיזיקה במוח. אז באמת שאלה מעניינת, מוזמנים לענות, מי שיש לו כיוון מחשבה. אני יכול לענות ואני רואה שחיה מנסה לענות. חיה, אתה להשתק. אז ניתן לחיה לענות אם היא רוצה. אתה להשתק. חיה, אתה להשתק. היא כנראה לא יכולה לצאת מהשתק. אתה להשתק. כן, כן. היי. במיוחד. כן, רק רציתי להגיד שהשאלה הזאת היא כאילו, היא שאלת ויכוח בין הרבה אסכולות מדעיות, ואין לה הכרעה. בכנס האחרון של Study of Consciousness, מישהו הציג מפה של תיאוריות התודעה עם, אם אני לא טועה, יותר מ-250 תיאוריות שמקוטלגות ל10 קטגוריות גדולות, ויש שם תיאוריות פיזיקליות שטוענות שהכל כימיה והכל מוח. ויש הרבה אחרות, באמת אין הכרעה בשאלה הזאת, עד כמה שאני יודעת. כל אחד יש דעה, אבל זאת דעה. אני אוסיף על זה גם שזה נכון, יש שם מלא מלא תיאוריות על תודעה. ממה בחקר התודעה יש את הבעיה הקלה והבעיה הקשה שאני לא יכול להיכנס אליה בהרחבה לאור הזמן הקצר. אני אגיד שבעצם כל הדברים האלה הם בקורלציה, הם בקשר. אני לא חושב שזה עניין של סיבה ותוצאה, אלא עניין של שני דברים שפשוט מופיעים ביחד, הם באים אחד עם השני, ולכן זה לא רלוונטי מה הוביל למה. בסדר, אוקיי, אז תודה רבה לתום ולחיה ויואב. אנחנו סיימנו עכשיו את השלב של השאלות, ואנחנו מגיעים למדיטציית הסיום, ואחר כך אנחנו בקצרה ניפרד מהקהל. חיה, בבקשה. טוב, אז תעצמו את העיניים אם זה מתאים לכם, ותתחילו לשים לב בנשימה. לא צריך לשנות שום דבר, פשוט לשים לב בזרימת האוויר הנכנס ויוצא, עוד נשימה ועוד נשיפה. ואולי תוכלו להרגיש שעם הנשיפה הפנים שלכם נעשים חמימים יותר, ברפואיים יותר. בהדרגה ההרפאיה הזאת מתפשטת גם לצוואר ולכתפיים ולבית החזה. ותתנו לזה עוד כמה שניות להרגיש שכל הגוף מתחיל להיות יותר אפוי, יותר רגוע. וכשאתם מרגישים את זה,
את הגוף במצב הרפואי הרגוע הזה. תדמיינו את עצמכם שאתם נמצאים באי. אי הפרטי שלכם, שנראה בדיוק כמו שאתם אוהבים. ויש גם לאי הזה תכונה כזאת, שכל דבר שאתם זקוקים לו מופיע מיד, בלי שאתם צריכים לחפש את זה, או להשיג את זה. ובמקום הזה לכן אתם מרגישים לגמרי מוגנים ובטוחים. ומרגישים איך היקום משרת אתכם בצורה מושלמת. ומתוך המצב הזה תחשבו מהו הדבר שאתם הכי חשוב שלכם, שהייתם רוצים לבקש מהיקום. תנו לעצמכם כמה שניות לבחור. הדבר הכי חשוב שהייתם רוצים לבקש. ועכשיו תראו את הדבר הזה מגיע, פשוט מגיע. ותרגישו איך את מה שאתם מרגישים כשזה כאן, איתכם. תנו להרגשה הזאת להיכנס עמוק, להיות חזקה וחיה, למלא את כל גופכם בכל התודעה שלכם. ותגידו לעצמכם בביטחון שזה קורה, כי זה באמת קורה. ועם ההרגשה הזאת, שמרו אותה, אתם יכולים להתחיל לחזור לכאן ועכשיו, ובזמן שלכם, כשמתאים לכם, אפשר גם לפתוח את העיניים. תודה רבה לחיה על מדיטציה נפלאה שהגשימה לנו את כל החלומות שלנו, באמת תודה רבה. לפני שנסיים, אני רק רוצה להזכיר לצופים, לצופות, אנחנו עשינו פה כמה שינויים, אנחנו מתפתחים, ואחד השינויים שאנחנו עשינו לאחרונה, אנחנו מבקשים, מי שיכול ומי שמתאים לו, מי שנהנה מכל הדברים הטובים שאנחנו עושים בתוכנית, בתוכנית הזאת אנחנו באמת מביאים לעולם, מביאים לישראל, לאנשים שצופים בנו, אנחנו מביאים את הנושא הזה של חיבור, של אחדות, של אהבה. אז אנחנו מבקשים, הפרויקט הזה עד עכשיו היה בהתנדבות, ואנחנו מבקשים, מי שמתאים לנו, מהצופים, המשתתפים, אז מוזמן בבקשה לתמוך בפרויקט הזה באהבה, רק מי שמתאים, בדנה. יש עכשיו את זה בקישור פה, בצד, וגם זה יהיה אחר כך בהקלטה. מעבר לזה אנחנו מציעים לצופים, מי שרוצה מוזמן להצטרף לרישום צופים לפאנל. מה שזה אומר זה שאתם יכולים להקליט עד דקה, ואנחנו מעלים את זה בקבוצות, עד דקה, לתת לאנשים לשמוע אתכם, לחוות אתכם ולתת את המתנה שלכם ליקום. אז באמת מוזמנים לעשות את זה, יש פה גם קישור, הפניה, וזה יהיה גם עם ההקלטה. אז אנחנו מסיימים היום עוד ערב של פאנל מדע ותודעה, עם מסרים חשובים לאנשים, לאנושות. תודה רבה למשתתפים, לדוקטור יואב שוויצר, לדוקטור חיה שוורצמן ולתום רובין. תודה רבה לצוות מאחורי הקלעים, ליעל מילוב וכל שאר האנשים. תודה רבה לאנשים שהצטרפו אלינו לזום, תודה רבה לצופים בבית, ואנחנו נשמח להיות אתכם עוד בערך בחודש בתוכנית חדשה, ונמשיך להקרין את האנרגיות האלה בתקווה שאנחנו נפסיק להילחם, שנוכל להתקדם במדינה שלנו בלי להילחם בשכנים שלנו, וליצור שלום, אחדות ואהבה בכל האזורים פה. תודה רבה.